חזרנו. אתמול בחצות מיליוני אנשים בכל העולם התנשקו, ובכיכר רבין בתל אביב נשבר גוש הקרח, וחזי דין, קוסם ואיש מאוד משוגע, יצא מתוכו אחרי שהוא שבר את שיא העולם בשהייה בתוך קרחון. יש, מסתבר, קטגוריה כזאת. 65 שעות הוא ישב בפנים בקור של מתחת לאפס, בלי מזון, בלי שתייה. למה הוא עשה את זה לעצמו? אילן לוקאץ' ליווה אותו בשבועות האחרונים. 64 שעות חיכה חזי דין לשמוע צליל אחד, צליל המסור החשמלי. זה הסימן שהגיהנום נגמר. בחודש אוגוסט, כשהרעיון עלה, בלוק של קרח נראה די הגיוני, אפילו רצוי. ככה זה אוגוסט. שיר של יוטו בשם מגניפיסנט התניע את התהליך. ואמרתי, אני צריך איזה משהו כזה, משהו גדול, משהו מגניפיסנט. ונזכרתי בדבר הזה שעשה דיוויד בליין. לפני 9 שנים הדהים אומן האקסטרים מג'יק דיוויד בליין את העולם, כשנכלה בבלוק של קרח שקוף בטיים סקוואר בניו יורק, בלי אוכל, בלי שתייה, סוודר או אפילו יכולת לזוז, במשך 63 שעות, 42 דקות ו-15 שניות. חזי ננעל על הרעיון לנסות לשבור את השיא. לפרויקט הוא קרא, חזי דין הולך למות. הוא אמר לי, תשמע אבא, אני הולך לעשות משהו שיש בו קצת סכנה, וזה, בוא תשב, אני צריך לספר לך. הוא התחיל משטר אימונים אינטנסיבי, גופני ונפשי. אני שעות מתגלגלת במיטה, ואני חושבת על זה. לא יאכל, לא ישתה. איך הוא יעביר את השעות האלה שם? ואם יהיה קר, He's my baby, חזי. מגיל 9 הוא קוסם. זה הדבר היחיד שהוא מוכן לעשות. הוא חי בשביל לראות את הלסת שלנו נשמטת בתדהמה, ואז הוא מחייך. זה היה נכון כשהוא שלף מטפחת מתוך יד ריקה בגיל 9, זה נכון גם לפרויקט הקרח 20 שנה אחר כך. רק שעניין הקרח הרבה יותר מורכב והרבה יותר מסוכן. ברגע שאתה נותן מה שנקרא את אות החירום, חס ושלום, אנחנו מקווים שלא נהיה במקום הזה. החילוץ לוקח בין דקה ל2 דקות, כי העובי של דקה ל2 דקות זה הרבה, אנחנו צריכים את זה בפחות. הכל הזה נראה רחוק, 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 רחוק. עכשיו 4:50. חיץ אותי. 3 שעות עד הכניסה לקרח. בלילה שלפני הוא לא הצליח להירדם מרוב דאגות ו-SMSים. אבא שלו, שלום, שהיה לוקח אותו בתור ילד להופעה אחרי הופעה, סבל ונהג, מסיע אותו גם הפעם להופעה של חייו. ב5:30 לפנות בוקר הם בתל אביב. חושך עדיין עוטף את הכיכר. חזי עולה לראות את צינוק הקרח שלו בפעם הראשונה, וקצת נחרד. זה מרחב ממש קטן, זה לא כמו מה שעשינו בבית. אתה לא מקום להבין. הטריק הוא שאין טריק. אין פתח מילוט מתחת לבמה, אין הולוגרמה. באקסטרים מג'יק אתה עושה דבר לא הגיוני, כי אתה בן אדם לא הגיוני, וזהו. יש לנו! יאללה! ב8 בבוקר עוצמים אותו בתוך 8 טונות של קיפאון, ליד המזרקה בכיכר רבין. בפינות הבמה מחכים מסורי שרשרת חשמליים למקרה של חילוץ חירום. זה הבן שלך? זה הבן שלי. במשך 1.5 ימים הוא היה איש הקרח מכיכר רבין. זוג עיניים תשושות מציצות החוצה דרך הבלוק החצי שקוף, סימני אצבעות. עכשיו מסביב כל האנשים, אתה יודע, ההורים שלי מסכנים, אבל אני צריך לשחק אותה שהכל בסדר. אז כל אחד שעובר ואומר מה קורה, אז אני אומר לו, הכל טוב. זה היה המשפט של הדבר, הכל טוב. הלילות היו סיוט. החלל הצר שנחצב בקרח אפשר רק עמידה. אי אפשר לשבת והכל בפנים רטוב, והרגליים לא מפסיקות לרעוד. 64 שעות של עינוי. ביום רביעי בצהריים, אמצע הדרך, רגעי חרדה בכיכר, וההורים של חזי מוזקים. הוא התמוטט בשקט בתוך הקרח. הבגדים שלו כבר היו רטובים לגמרי במים קפואים. הוא התחיל להזות הזיות. מה? הראש? מה? אבל חזי שרד. 1/4 שעה לפני שהסתיים העשור, הוא שבר את השיא העולמי הבלתי נתפס של דיוויד בליין.
10 השעות האחרונות, זה היה לא אנושי. אמרתי, אני אמשוך עוד חצי שעה, ועוד חצי שעה, ועוד חצי שעה. בסוף הגעתי לגיהנום. מסביב העיר חגגה, והוא ספר את השניות וחיכה למסור. 8 כשהוציאו אותו בסוף, טיפה אחרי חצות, לא נשארו לחזי משפטים חגיגיים שיעלמו את גודל המאורע. רק לצאת מפה. תקשיבו רגע, כן, תקשיבו. תנו לו אוויר. כבר לא ידעתי אם אני רואה את מה שאני רואה. הקרח כולו, כשאתה רואה דרך קרח אתה רואה הכל מעוות. כבר התחלתי לדמיין, אל תשאל. הכל הזיות, הכל אותו צבע. יצאתי החוצה, אתה יודע, יצאתי לציביליזציה, זה נראה לי החזיר ל-30% מהכוח. אני הייתי בפנים, כבר לא ידעתי אם כואב לי נפשית או... זהו. כיף לחזור. אבל בוא דבר איתי מחר, אני אומר לך בטוח, 1,000,000%. שאם אתה שואל אותי אם אני עושה את זה עוד הפעם, אם הייתי מחזיר את הגלגל אחורה, אם הייתי עושה את זה עוד פעם? כן. כן? כן. אני לא אעשה את זה פעם שנייה. מה כן תעשה? אתם לא רוצים לדעת.